תודה רבה, תודה לכולכם. אלוהים אמר לאברהם, תהרוג לי בן. אברהם אומר, אני בטח מדמיין. אלוהים אומר לא. אברהם אומר מה? אלוהים אומר, אברהם תעשה מה שבא לך, אבל כדאי שתברח כשתראה אותי בפעם הבאה. אברהם אומר, איפה תרצה את הרצח המיועד? אלוהים אומר, אתה יודע, בכביש 61. לג'ורג'יה סם היה אף מדמם, משרד הבריאות לא נתן תחבושת למסכן, אז הוא שאל את האוורד העני, מה אעשה? האוורד הזקן אמר, יש רק מקום אחד בשביל זה. סם אמר, דבר בן אדם, דבר, כי אני ממהר. האוורד הזקן הצביע ברובה לצד ואמר, תרד שם בכביש 61. מק האצבע אמר ללוי המלך בקול, יש לי 40 שרוכים באדום לבן כחול ו1000 טלפונים שלא מצלצלים, איפה אוכל להיפטר מכאלה דברים? לוי המלך אמר, תן לי לחשוב לכמה רגעים. כן האמת אני מכיר רק מקום אחד, פשוט תזרוק הכל למטה בכביש 61. חמישית, בעיר 12, אמרה לאב הראשון שיש משהו מוזר על פניי. היא אמרה, כל הזמן חיוורון. הוא אמר, תתקרבי אל האור, ואחר כך, כן זה נכון, תני לי להגיד את זה לאם השנייה, אני בא מיד. אבל האם השנייה הייתה עם הבן השביעי לבד, כן הם שניהם היו שם בכביש 61. המהמר הנודד היה מאוד משועמם, הוא ניסה כל הזמן לייצר עוד מלחמת עולם, אז הוא מצא יזם שכמעט התמוטט שם ואמר, לדבר כזה אני לא נכנסתי אף פעם, אבל כן זה בהחלט אפשרי ובכלל לא מוגזם. רק ניקח כמה כיסאות כל אחד ונעמיד אותם בשמש בכביש 61.